היוצאים לאור, אנחנו כל כך שמחים לארח יחד איתנו את ג'קו אייזנברג. אלן ג'קו. היי. תקשיב, היה משהו באופן שדיברת על אבא, שבאמת לקח אנשים אל מקומות שלא ידעו, לא הכירו, פתאום הדברים שאמרת, השירים שאתה שר, קיבלו ככה עוד איזה מימד חדש. ויש הרבה סיפורים מאחורי השירים, ואז דיברת על הסיפור הראשון, והשיר הראשון שסיפרת בגיל ילדות, בגיל 10-11. קח אותי לרגע השיא שלך על הבמה. רגע השיא, את האמת, זה מתחלק לשניים. הוא כאילו, בוא נגיד, יש את האלבום הראשון. אוקיי. הרגע הזה שהוא פורץ, שהוא יצא החוצה. אתה יכול לזקק את הרגע הזה כשהוא פורץ? כאילו האינסטינקט אומר, בוא נקרא לזה לידה, ובוא נקרא לזה ילד, אבל אני לא אישה ואני לא מכיר את הדברים האלה, אבל בהחלט זה פעם ראשונה שממש עשיתי פרויקט, שהוא באמת ריכז את כל מה שידעתי ויכולתי עד אותו רגע, וברגע שזה באמת קורה, הוקלט, עובד, הופק, הסאונד נעשה, המאסטרינג, הכל, פתאום יש עטיפה, פתאום זה נסגר, פתאום זה, אתה עומד בחנות ורואה את זה, אתה גם קולט שזה גם נרכש. זה מדהים. זה מדהים, זה... זה מדהים למה בעצם? זה אפילו לא הגיוני איפשהו. כי אתה... כי כדי לאהוב מוזיקה שהיא לא תלוית גרוב וקצב, זאת אומרת שהיא לא, המטרה שלה היא לא רק לגרום לך לנוע, אז אתה חייב להתייחס לטקסט. וזה נורא הפתיע אותי שגם התייחסו לטקסט וגם זה גרם להם לאהוב את זה. ובמונחים יחסיים, כשאתה שם על הסקאלה, נגיד, את הגמר, כל הגמרים של כוכב נולד על הבמה, עם הגיטרות, עם האנרגיות, עם צביקה ותמירה, זה תמונה אחת, ותמונה שנייה שאתה עומד מול חנות ורואה את הדיסק שלך, ואתה רואה ומישהו נכנס, הולך לקופה וכו', הדיסק גדול יותר? אז יש את החוט המקשר בין שני הרגעים האלה, שזה שנה אחרי הגמר המטורף הזה של כוכב נולד, כשאני עומד שם על הבמה, בגמר של העונה הבאה, ושר את הסינגל הראשון מתוך האלבום שלי שיצא לחנויות. וזה בעצם האמצע של שני הדברים שאתה מתאר כרגע, וזה באמת, אני מתווכח עם עצמי, האם זה הפיק או הדיסק, אתה מבין? ואני בא ואומר, בוא נזקק איזה פיק קטן או פיק פיקון. עלינו, הבאת לפה גיטרה, משהו ששיר אחד שיושב לך על הלב, שבא לך ולא לתת לנו טעימה קטנה כאן ועכשיו. אז אני לא יודע אם לדבר עליו קודם או לשיר אותו. נשיר אותו. נשיר אותו. בטח, זאת אומרת, נשיר אותו, אמר. אתה תשיר אותו, אני רק אקשיב לו. גם כשתפסתי את עצמי בוהה במראה ולא מבין דבר, נתתי כל מה שיכולתי כבר. מההתחלה מריץ בראש תמונות ראשונות מהטיול איתך, כשלא נתתי דבר לקח. שיקרתי מי אני, עינייך הרואות, חיבקתי באמת, יכולתי אז לצחוק. הרגע נעצר, הפך לשיר בסוף. פה, כדי שלא נסיים את כל עשיתי בית פזמון. תודה. זה רק בית ופזמון. בלי המילה רק, היה מאוד נוגע ללב. אני שמח. עכשיו תגיד לי, שיקרתי מי אני. כי מה סיפרת? מה לא סיפרתי. הבנתי. ומה לא סיפרת שלא היה מדויק עד הסוף? תשמע, שיקרתי מי אני, זה גם... השיר הזה, זאת אומרת, הוא נכתב בעקבות שהכרתי איזה מישהי באמת שראתה
את ה... מה שכולם ראו מבחוץ למעשה, את התדמית התקשורתית, תראה מה זה דומה, כאילו, אתה יודע, לפעמים משהו פרוידיאני, שהכרתי ושיקרתי, זה כל כך קרוב. כן, כן, אבל... אז פגש לו בחורה ש... למעשה, היא ידעה רק מה שהיא ידעה מבחוץ. כן. והיא אפילו אהבה את זה. ולמעשה, כשהתחברנו, אז היא גילתה קצת דברים אחרים, שהם לא תואמים לאימג' הפסיכי הזה שנדבק לי. ו... מה היא גילתה? היא גילתה שאני הרבה יותר, אתה יודע, קטן מכל הדברים הגדולים האלה. הרבה יותר אוהב שקט, הרבה יותר פחות מתלהם ממה שהיא חשבה, יותר אנושי ממה שתיארו אותי. והיא די הופתעה, ואני בכל אופן, המקום הזה של שיקרתי, זה לא לדעת בכלל, אתה יודע, זה כמעט התמסרתי למקום הזה של האימג' הזה. ובגלל זה גם אני מרגיש שיש פה משהו שהוא שקר. הבנתי, זה מה שנראה, הייתי יותר... ובסופו של דבר גם הרגע הזה, וזה גם ההוק הזה של השיר, שהרגע נעצר והפך לשיר בסוף, וככה מזדקקים המון שירים. זאת אומרת, מרגעים מסוימים שבסופו של דבר הופכים להיות שיר, וזהו, ויש לך כמו תמונה שאתה יכול להסתכל עליה מתי שאתה רוצה. ואחר כך אתה יכול לשים אותה בגב אחורי של ספר, מקדימה ומאחורה, ולשים את השירים, ובמיוחד את התובנות ואת הסיפורים מאחורי השירים. למה יש לי תחושה שביום שאני אוציא ספר, אתה תהיה... אני הראשון לקרוא אותו. הראשון שגם יקבל אותו. בכבוד. למה? כי יש בדברים שלך, אתה עובד במדיה שהיא מקסימה, היא אמיתית והיא נדיפה. ואחד הדברים שאני בא, אני מרגיש שיש בתוך התהליך הזה, כמו שאמרת, יש משהו בפלסטיק אפילו שידענו שהולך ונעלם, אפילו שאפשר באייטיונס וכו', נכון. ובדיגיטל, שהסיפור מאחורי הסיפורים שלך יכול גם לעזור לך לסגור הרבה דברים בעומק שמהם אתה בנוי, וגם לתת הרבה תובנות הלאה. אז ז'קו אייזנברג, אנחנו הולכים להיפגש שוב ביחד. אנחנו כנראה כן, אבל אני מאמין שזה יהיה כבר באופן אישי, בקפה וכיף. ואין לנו המון זמן. בשמחה רבה מאוד מאוד, אני מאוד מאוד אשמח. מתוך המפגש הזה, גם המפגש השני, אנחנו נעביר לך אל הוואטסאפ תמונה קטנה עם זיכרון, וגם נעביר את זה בווידאו, כדי שאתה תוכל לקחת את זה עוד קדימה. ז'קו אייזנברג, זה כיף אמיתי. תודה רבה.